ומעלה מרכבה, ותהיו לסוסים אמר. פה מתן בסתר, שם הנדבה, פוץ מיטה בלחי או ליטוף של אהבה, ולכל היהודים שמחה וצהבה, וכל הכבוד לסב, וכל הכבוד לסב. Yeah.
דבר שריגש אותנו, זה רק אתה יכול. ואני יודע למה, כי הרבה שנים אני בעלי אומים שלך וזה, אתה לא יודע שאני שם. לא. הייתי ביום שעשו לחזך, היה הרפואה של התנדל, 80 היה במרכז ספרה וחיל הלאה, אני בא על כמה שנקרה. אנחנו קרובים בגיל, כמה שאני זוכר. שנה, שנה בפרנסים עולה, נכון? עשו לי מסיבת גדולה ליום הולדת, בדיוק שבת לא זו, שלפניה. איך עם על השיר מדהים על המוסיקה של מוטיפיוטים והאחר בעלה של המכתל שלך את זה אליך ואתה כתבת שזה יפה לא, כתבת עוד משהו הוא עולה על המקום אף אחד לא אמין לו הוא היה צריך לקשור בה בוא נעשה, תשמע כן, אללה למה נעשה וידאו, וידאו, וידאו אפשר להגיד וכל הכבוד לסב וכל הכבוד לרב לסב וכל הכבוד לרב סב ורב הוא גם סב הוא גם רב הסוף והוא אללה למרכבה ודיון הסוסים אמר פה מתן בסנטר שמה נדבה פה צביטה בלחי או לירום של ערבה הולכו לילה עוד פעם אללה למרכבה ודיון הסוסים אמר פה מתן בסנטר, שם הנדבה, פה צביטה בלחי או ליטוף של אהבה, ולכל היהודים שמחה בצהבה, וכל הכבוד לסב, וכל הכבוד לסב.